כתבנו פגש היום את התושבים המודאגים שגרים ממש על גדר המערכת וחוששים להפוך לעוטף ג'נין. זו הפעם הראשונה שבה רקטה שנורתה מג'נין חוצה את גדר המערכת ונופלת בשטח יישוב. המדאיג ביותר הוא שהרקטה הזו נמצאה במקרה. במהלך טיול עם הכלבה בשעות הערב במושב רמון, רז מצא פתאום את נפל הרקטה. לפתע ראיתי איזה צינור שוכב עם כנפיים שמשכו את תשומת ליבי. התקרבתי טיפה יותר, ואז שמתי לב שזה נראה כמו רקטה. מיד הבנתי שזה לא סתם ברזל. הגעתי לכאן, ראיתי את הנפל, או לא נפל, זה רקטה שהייתה מונחת. הפעלתי את מי שצריך להפעיל מבחינת הצבא, והגיעו לפה חבלנים. בצה"ל מתחקרים אחד אתמול, אף אחד לא ידע על הרקטה המולטרת הזו ללא חומר נפץ שחצתה את הגדר. הבוקר כבר היו שם ילדים בקייטנה, סמוך למקום שבו נמצאה. התושבים, להגיד לך שהם חוששים, זה הגזמה, הם לא חוששים, אבל הם דרוכים. אין הנחיות חריגות, שאלו אותי אם מותר תנועה לגדר, לחלוטין כמו שאתם רואים פה בשבת. עשינו פה ריצה של המושב, אין עם זה שום בעייתיות. לפני כשבועיים גדודי עז א-דין אל-קסאם פרסמו את התיעוד הזה של ניסיון שיגור רקטות מאולתרות מג'נין. בצה"ל אמרו שהן נפלו אחרי 5 מטרים או 80 מטרים. בצה"ל משנים היום את הגרסה ובודקים האם הרקטה שנמצאה אמש היא כתוצאה מהשיגור הזה. בודקים האם גם הירי בוצע בסמוך למועד פרסום הסרטון או שהשיגור בוצע כמה ימים לפני כן. ביישוב מספרים כשבועיים לפני השיגור טיפלו בשריפה ממש במקום שבו נמצאה הרקטה. צוותי הכבאות חשבו שמדובר בשריפה רגילה. היום מעלים את השאלה, האם היה קשר בין האירועים.